יבמות, דף קו, תחילים בעזרת השם, תחילת העמוד במילים תנו רבנן. חתן וכלה שרוצים להתחתן, יכולים להקים בית נאמן בישראל ולהתחתן. אם הם לא מעוניינים, חתן לא מעוניין, הכלה לא מעוניינת, אז אין כאן קידושין. חתן לא יכול לקדש בעל כורחה של הכלה, והכלה לא יכולה, אי אפשר לקדש אותה בעל כורחה. אבל, כשיש כאן אישה שהייתה נשואה לאדם אחד והוא מת בלי בנים והיא נופלת ליבום לפני אח של בעלה אז בדף ח עמוד ב' דרשו חכמים מהפסוק יבמה יבוא עליה ויבמה שאם היבום ייבם את היבמה בעל כורחה הוא קנה וחכמים ניסו למצוא עצות להציל את היבמה שלא תיפול לידי יבם, שהיא לא רוצה להינשא לו, יבם שאינו הגון. אחת הפתרונות מביאה כאן הברייתא. נתנו רבנן חליצה, חליצה מוטעית שמטעים את היבם. מטעים אותו כדי שיחלוץ. אומרת הברייתא, החליצה כשרה. נשאלת השאלה, איך מתאים אותו והחליצה תהיה כשרה? איזוהי חליצה מוטעית? אמר איש לקיש, כל שאומרים לו ליבם, חלוץ לה, ועל ידי החליצה, בכך אתה קונסה. לא מגלים לו את הסוד, שכדי לייבם אותה הוא צריך לעשות ייבום, אלא אומרים לו, הייבום נעשה על ידי החליצה. והוא עושה את החליצה, ואז אומרים לו, יפה מאוד, מה שעשית זה בעצם חליצה, וכעת היבמה הזאת מותרת לנשא לאחרים. מתאים אותו, בגלל שזה יבם שאינו הגון, והיא לא מעוניינת בו. אי אפשר לכפות עליה. אמר לרבי יוחנן, הרי זה לא מועיל. אם הוא לא התכוון לשם חליצה, לפי דעתי החליצ... זה לא נחשב חליצה, כי אני שונה, יש לי ברייתא שאומרת כך. בין שנתכוון הוא לחליצה ולא נתכוונה היא, היא לא התכוונה לשם חליצה. בין שנתכוונה היא אבל ולא נתכוון הוא, היבם לא התכוון לשם חליצה. חליצתה פסולה, עד שהתכוונו שני, שניהם כאחד לשם חליצה. ואיך את אמרת חליצתה כשרה כשהיבם מתכוון לשם ייבום ולא לשם חליצה. אלא מה הכוונה של הברייתא החליצה מוטעית כשרה? כל שאומרים לו ליבם חלוץ לה על מנת שתיתן לך 200 זוז. אז גם אם לא תיתן 200 זוז, החליצה כשרה. כי לא מועיל תנאי בחליצה. לא מועיל. גם אם התנאי לא יתקיים, החליצה קיימת. תעניה נמיה אחי, באמת ככה ברייתא אומרת. חליצה מוטעית כשרה, כמו שראינו בברייתא, בתחילת העמוד. איזוהי חליצה מוטעית, איך מתאים את היבם לתת חליצה? כל שאומרים ליבם, חלוץ לה על מנת שתיתן לך 200 זוז. ומעשה באישה אחת, שנפלה לייבום לפני יבם שאין הגון לה, היא לא הייתה מעוניינת להתייבם לו. לא. ואמרו חכמים לא ליבם, חלוץ לה על מנת שתיתן לך 200 זוז, והוא חלץ לה, והיא לא נתנה לו את 200 זוז. הוא בא מעשה לפני רבי חייא, לשאול האם זאת הייתה חליצה כשרה, והכשירה. מספרת הגמרא, הוא יבם, היה איזה יבם אחד, דעתה לקמי דרבי חייא ברבא, הוא הגיע לפני, לפניו, אמר לה, אז רבי חייא ברבא אמר לה יבמה, ביתי עמודי, בואי תיכלי תקפ... לעשות ייבום. אמרה לאמה, האימא של היבמה אמרה לפני רבי חייא בר אבא, ישיבתה זוהי עמידתה. זה שהיא לא תתייבם זה התקנה שלה. כי אם היא תתייבם זה לא טוב בשבילה. אמר לה רבי חייא בר אבא, ידעת לי, האם את מכירה בו דבר לא טוב שהיא לא יכולה, הבת שלך לא יכולה להתחתן איתו? אמרה לי, אם כן, מה הדבר לא טוב? ממון אהודך זלה, הוא ראה שיש לה ממון. והוא לא רוצה להתחתן איתה, בגלל שהוא רוצה אותה. אלא כבאי אל למיך למינה, הוא רוצה לבזבז את ממונה. ולכן הוא מייבם אותה. ואחר כך הוא יגרש אותה. אז רבי חיה אמר לה ליבמה, את מסכימה למה שאימא שלך אמרה? גם לך לא ניחא לך להתייבם אליו? אמרה לי, לא, אני לא רוצה להתייבם. אמר לי, אז רבי חיה פנה ליבם, שכנראה לא שמע עד עכשיו את כל מה שהם דיברו ביניהם. אז הוא אמר לה, חלוץ לה, ובכך אתה קונסה. אתה רוצה לייבם אותה? אין בעיה. אמר לו איך מייבמים אותה, אבל בעצם הוא אמר לו איך עושים חליצה. בעצם הורה לו לעשות חליצה, והוא הטעה אותו שעל ידי זה זה העיבום. דבטר דחלץ לה, אחרי שהוא כבר עשה לה חליצה, אז רבי חייא ברבא אמר לי ליבם, אשתק, כעת, לפי דעתי, מה שעשית, עשית בעצם חליצה, אבל אתה לא התכוונת לשם חליצה, אז היא לא מותרת לנסה לאחרים, אבל עליך היא כבר אסורה על ידי החליצה הזאת. אשתא מינא חיפש לה לה. כעת על ידי חליצה כזאת היא כבר פסולה עליך. ואם כן, אתה לא יכול לייבם אותה. אז חלוץ לה חליצה יתה כעת כופים עליו, על היבם לחלוץ לה חליצה מעולה אמיתית. כי היחידת ישתר אלי עלמא, כדי שתהיה מותרת לעולם. למה כעת יכולים לקפות עליו? כי כעת הוא אין לו כבר שום תועלת מזה שהוא לא יחלוץ לה, והיא סתובלת מזה. כי הוא הרי לא יכול לייבם אותה כי כבר אסורה עליו. זה נקרא כופים על מידת סדום. כופים על אדם שרוצה לנהוג כמו אנשי סדום, שלא לא הייתה להם שום תועלת, הם, והם עשו מעשה רק שעושה רע לשני בלי שהם ירוויחו מזה שום דבר. או שהם לא היו מוכנים לעשות טוב לשני למרות שהם לא מפסידים מזה שום דבר. מקרה כזה כופים עליו. מספרת הגמרא בת דה רב פפא, בת של חמיב של רב פפא. חורז הכוונה שהייתה גיסתו, אחות של אשתו מן הסתם. היה מקרה שהיא נפלה לאיבום לפני אבם שאין הגון לה. אז היבם, עטא דקמי דאבייה, הוא בא לפני אבייה כדי שיורה לו את סדר האיבום. אבייה ידע שהוא לא הגון לה. והיא לא מעוניינת להתייבם לו. אז הוא אמר ליבם, לי, חלוץ לה ובכך אתה קונסה. אמר לו, כאילו איך להתייבם, אבל הוא בעצם אמר לו שהפעולה שיעשה יהיה פעולה של חליצה. אמר לי, רב פאפה לאבייה, לא סבר להדה, אמר רבי יוחנן, שאם היבם לא התכוון לשם חליצה, לא התכוון לשם חליצה אלא לשם ייבום, אז חליצה פסולה, וזה לא מועיל. אז אביה שאל את רב פאפה ולהיחי אבי, אימא לי, מה את רוצה שאני אומר לו? הרי אתה יודע שהיא לא מעוניינת ביבום. אז רב פאפה אמר לי, תאמר ליבם לי, חלוץ לה על מנת שתיתן לך 200 זוז. ואז החליצה כשרה גם אם לא תיתן בסוף. אז באמת אביה אמר לאותו יבם חלוץ לה בתנאי שתיתן לך 200 זוז. בשביל 200 זוז הוא הסכים. לבטר דחלץ לה אחרי שהיבם חלץ, אז אביי אמר לה להיבמה זיל הבלי, לך היא באמת תביא לו את המאתיים זוז. אביי סבר שאפילו שגם אם היא לא תקיים את התנאי, החליצה תהיה כשרה, אבל מדין שכירות שהוא היה מוכן לעשות את הפעולה הזאת בתשלום, אז היא צריכה לשלם לו את הסכום הזה. אז רב פאפה אמר לי, אמר לי רב פאפה למה היא חייבת? הרי יש כאן דין של משתה אני בך, זה מה שעבדלי. היא עשתה בו את הדבר שנקרא משתה אני בך. ודבר כזה, היא לא חייבת. נקרא קודם כל את הראשון של רש"י, מה ההגדרה של משתה אני, אני בך. הוא כותב ככה. כיוון דעלי רמיה למעבד, כיוון שעליו מוטל לעשות ולא באי והוא לא מעוניין לעשות, משתה אני בך אבדלי. אז בעצם היא יכולה לומר לו לא עבדתי עליך. זאת אומרת עבדתי עליך שאני אשלם לך 200 דוז אם תעשה, אבל מכיוון שאתה בכל מקרה צריך לעשות את המעשה הזה, גם בלי תשלום, אז גם אם, אם אמרו לו יעשה, שיתנו לו תשלום על זה שהוא יעשה, לא חייבים לשלם לו. זה נקרא שפשוט עזרו לו לעשות את מה שהוא חייב ממילא לעשות. ככה גם נראה מדברי המורדכי, שהוא אחד מהראשונים, שבמקרה שאדם חייב לעשות משהו, וזה מצווה עליו לעשות את המעשה הזה, אז אם אומרים לו, תעשה את המעשה הזה ונשלם לך סכום, יכולים לומר לו, אחר כך משתה אני בך, סך הכל עבדנו עליך. ובמקרים מסוימים באמת לא יהיו חייבים לשלם. הרשב"א והרית"ב"א לומדים, ש... את המילים משתה אני בך אפשר לומר במקרה שבן אדם אנוס אין לו ברירה יש פה מקרה שהיא לא רוצה להינשא לאותו יבם ואין לה ברירה אלא לומר לו אם תעשה את החליצה ניתן לך 200 זוז לכן זה מועיל ודוגמה לזה שמצאנו בברייתא שאפשר לומר משתה אני בך מילותניה הרי שהיה אדם בורח מבית האסורים רודפים אחריו לתפוס אותו על לא עבה בכפו כמובן והייתה מעברה הייתה איזושהי סירה, איזושהי איזו ספינה קטנה לפניו, מעבורת על שפת הנער, ויש אדם שהוא מזכיר את המבורת הזאת, את הספינה הזאת. והבורח אמר לי לבעל הספינה, תול דינר, קח דינר שלם ועבירני לצד השני של הנער. בעל הספינה לא היה מוכן להעביר אותו בשביל תשלום פשוט, אלא בגלל שהוא... והתחייב לו סכום גבוה, אז הוא פינה את עצמו מכל העניינים והעביר אותו. אז אין לו לבעל הספינה, אלא את שכרו הרגיל, הוא לא חייב לשלם לו דינר של סכום גבוה מאוד. עלמא, מה לומדים מדברי הברייתא? שבמקרה שהוא אמר לי, משתה אני בך, שמה שהתחייבתי לתת לך דינר זה רק בשביל שתסכים להעביר אותי בספינה, וכנראה מדובר פה שהבן אדם הזה היה במצב של סכנה ולכן לא הייתה לו ברירה, ואותו בן אדם בכל מקרה היה חייב להציל אותו. אז הוא לא חייב באמת לשלם לו. הכנה גם כאן, היבמה יוכלה לומר ליבם, משתה, אני בך. ממילא היית חייב לתת לי חליצה, אז אני לא צריך לתת לך את המאתיים זוז. טוב, כך אמר רב פאפה לאביי, פעמיים הוא תיקן את אביי בהוראה שאביי רצה לעשות. אז אביי אמר לרב פאפה, השמועות שלך כל כך מחודדות, זאת אומרת, אביי בעצם כעת, נראה מדברי הגמרא שהרגיש אביי מאוד את החסר שהיה חסר לו אביו ואימו. כי כשאימו התעברה ממנו אביו מת וכשאימו ילדה אותו אמו מתה ואביי היה יתום מאבא ומאמא וכעת כשהוא רואה את רב פאפה שהשמועות שלו כל כך מחודדות ואביי בעצם מבין שהוא חסר לו משהו שלרב פאפה יש שאם היה לו את מה שיש לרב פפה, הוא גם כן היה עם שמועות כל כך מחודדות. הוא הבין שזה בגלל שלרב פפה יש אבא ואימא. ולכן, הוא, הוא יכול להגיע לשמועות כל כך מחודדות. אז הוא אמר לי, אבוך איך, היכן הוא אביך? אמר לי, במטה. אז רב פפה אמרנו נמצא בעיר. אז הוא שאל אותו, עמך איך, איך, איפה עמך נמצאת? אמר לי, במטה, היא גם כן נמצאת בעיר. אז הוא אומר לו, הבעיה... עכשיו אני מבין, יש לך אבא ואימא שסמוכים לך לתת לך את כל צורכיך, ולכן השמועות שלך כל כך מחודדים. כמו שהגמרא אומרת, מקום אחר, שאביי פעם היה אומר, שאמו האומנת, החורגת, אומרת לו, שיעשה איזושהי פעולה, אפילו פעולה קטנה, הוא כבר לא יכול ללמוד כמו שצריך. היא אמרה לי אם, תעשה כך וכך, כבר אני לא יכול ללמוד כמו שצריך. זאת אומרת, אביי אומר לו, אם לי היו... הורים, כמו שלך יש, שהיו דואגים לכל מה שצריך, גם השמועות שלי היו מחודדות כמו השמועות שלך. "יהיב באו עיני" אביי, כנראה מרוב שזה כאב לו, שהוא הרגיש את החסר שלו בעצמו, נתן את עיניו באביו ואימו של רב פאפה, ושכיבן, הם מתו. אומרים אביי, זה ראשי תיבות, הפסוק, אשר בך ירוחם יתום. לא יתום מאבא ואימא. תנו רבנן ברייתא. כל מה שאפשר להטעות את היוון שיעשה חליצה והחליצה מועילה זה דווקא בחליצה ולא בגט. חליצה מוטעית כשרה אבל גט מוטעה פסול. אם אדם נותן גט לאשתו על מנת שהיא תיתן לו 200 זוז אם היא לא נתנה לו הגט פסול כי בגט כן מועיל תנאי ואם היא לא קיימה את התנאי הגט בטל. עוד הבדל שיש בין חליצה לגט חליצה מעושית הם הכריחו את היוון לחלוץ, החליצה פסולה. אבל גט מעושה. אם הכריחו את הבעל לתת גט לאשתו, הגט כשר. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת גט מעושה כשר? וחליצה מעושה פסולה. מה זה נקרא מעושה? מה פה שקופים עליו? איכי דמי. אם אי מדובר, דאמר, אחרי שקופים אותו, הוא אומר רוצה אני. אפילו חליצה נמי. גם אם מכריחים אותו לחלוץ, אם בסוף הוא אומר רוצה אני, והוא הסכים, אז החליצה כשרה, והיא לא אמר רוצה אני. אם הוא לא אמר בסוף שהוא רוצה, גט נמי לא יהיה כשר. מתרץ את הגמרא אחיקה אמר. חליצה מוטעית לעולם כשר. אם מתאים את היוון שייתן חליצה, החליצה כשרה. וגט מוטעה לעולם פסול. אם מתאים את הבעל שייתן גט, תמיד זה יהיה פסול. אבל חליצה מעושית וגט מעושה. כשמכריחים את היבם לתת חליצה או כשמכריחים את הבעל לתת גט, זמנין. לפעמים הגט והחליצה, שניהם קשרים, וזמנין, לפעמים הגט והחליצה פסולים. זאת אומרת שאין הבדל בין גט לבין חליצה. שניהם הדין שלהם שווה. יש מקרה שברגע שכופים את היבם או את הבעל לתת את החליצה או את הגט, זה מועיל, ויש לפעמים שלא. מא... איפה ההבדל? ה... מתי זה מועיל? דאמר רוצה אני, אם בסוף החולץ או המגרש אמר רוצה אני, אז מועיל. והה, מתי זה לא מועיל? דלא אמר רוצה אני. ואז הגט או החליצי הפסולים, כי זה נעשה בעל כורחו. דתניא ברייתא לעניין קורבן עולה. התורה אומרת, אם עולה קורבנו מן הבקר, אז קורבן עולה צריך להגיע מקור... מזכר ומבהמה שאינה בעלת מום אלא תמים. יקריבנו, אז כתוב כמפורש שצריך להקריב את הקורבן, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו, בשביל מה צריכים לכתוב, לכתוב עוד, פעם, עוד פעם יקריב אותו? דורשים מזה, מלמד שכופין אותו, אם הוא נדר להביא עולם, מכריחים אותו להקריב את זה. יכול שכופין אותו ממש בעל כורחו, תלמוד לומר מיד אחרי שכתוב, יקריב אותו, כתוב לרצונו, זה לא יכול להיות בעל כורחו. הכיצד? איך כופים אותו מצד אחד, וזה לרצונו מצד שני? כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. בהתחלה כשהוא לא רוצה, כופין אותו בכל מיני פעולות. מכריחים אותו לומר רוצה אני. אבל ברגע שהוא אומר רוצה אני, אז זה כבר נקרא לרצונו. וכן אתה מוצא בגיטי נשים, שכופין אותו עד שיאמר רוצה אני. איך זה עובד בדיוק הדבר הזה? מכריחים אותו לומר רוצה אני, וזה נקרא שהוא באמת רוצה. אז יש רמב״ם ידוע, רמב״ם מאוד מרגש, בהלכות גיטין, פרק ב' הלכה כ', הוא כותב כך. מה זה נקרא אדם שכופים אותו, שהוא אנוס? אין אומרין אנוס, אלא למי שנלחץ ונדחק לעשות דבר שאינו מחויב מהתורה לעשותה. דבר שהוא לא מחויב מהתורה לעשות, יכול להיות שהכריחו אותו, והוא אנוס. אבל מי שתקפו יצרו הרע, לבטל מצווה או לעשות עבירה, והוכה, עד שעשה דבר שחייב לעשותו. בהמשך, או, או עד שנתרחק מדבר שאסור לעשותו. אין זה אנוס ממנו, אלא להפך. מה שהוא לא רצה לעשות מצווה, או שהוא רצה לעשות עבירה, הוא אנס עצמו בדעתו הרעה. זה היה האונס, אבל כעת הוא מגלה את דעתו האמיתית. לפיכך, זה שאינו רוצה לגרש, מאחר שהוא רוצה להיות מישראל, רוצה הוא לעשות כל המצוות ולהתרחק מן העבירות. ויצרו הוא שתקפו. וכיוון שהוא כת שתשש יצרו ואמר רוצה אני, כבר גירש לרצונו. זאת אומרת, בעומק נפשו של האדם הוא רוצה לעשות מצוות והוא לא רוצה לעשות עבירות. אם רואים אדם שרוצה לעשות עבירות ולא רוצה לעשות מצוות, זה אומר שהוא כעת אנוס. איך? אנחנו מצילים אותו מיד יצרו הרע, על ידי שמחלישים את היצר הרע על ידי הפעולה של כופין אותו. ואז כשאומר רוצה אני, הוא אומר את זה באמת מתוך פנימיות נשמתו. אמר רבא, אמר בשם רב סחורה, שאמר בשם רב הונא. במילים אחרות, רבא מביא כעת דברים בשם רב הונא, ולאחר מכן הוא בעצמו חולק על רב הונא. לפי דעת רב הונא, כשמגיע אדם לבית הדין והוא אומר שהוא יבם ומגיעה אישה ואומרת שהיא היבמה והם באים לעשות חליצה בבית הדין ובית הדין לא מכירים את היבם והם לא מכירים את היבמה יכול להיות שהיא לא היבמה שלו בכלל יכול להיות שהיא עושה, עושה חליצה למישהו אחר ואם כן היא עדיין זקוקה לאיבום והיא לא מותרת להינשא לאחרים בכל זאת חולצין בית דין לא נמנעים מלעשות את החליצה, אף על פי שאין מכירים. וכן, קטנה שבאה למען בבעלה בבית הדין. בית הדין לא מכירים לא אותה ולא אותו. הרי ניס... קידושין של קטנה שלא נעשו על ידי אביה, קידושין שלה הם סך הכל דרבנן, לא תופסים מהתורה. ולכן אם יום אחד היא רוצה שלא להישאר נשואה, לא להישאר מקודשת, היא ממאנת, היא לא מעוניינת יותר, ואז כל הקידושין בטלים. הקידושין על כל פנים לפי כל הדעות, היא יכולה למאן. ברגע שהיא ממאנת, היא מבטלת את כל הקידושין. אם היא באה למען בבית הדין, בבית דין לא מכירים אותה ואת הבעל, ואולי זה לא באמת הבעל, בכל זאת ממענים, אף על פי שאין מכירים. ולפיכך, עדים שרואים את החליצה, אין כותבים גט חליצה, הם לא יכולים לכתוב שטר חליצה. לא יכולים לכתוב כאן שטר שהיא קיבלה חליצה, כי אולי זה לא היה היו, היוון. אלא אם כן הם מכירים את היוון והיוומה, ואז הם יכולים לכתוב שטר חליצה. וכן, אין כותבים גט מיון, לא יכולים לכתוב שטר שאם היא ענה בבעלה, אלא אם כן הם מכירים את הבעל ואת אשתו, והיא יודעת, הם יודעים שבאמת זה בעלה, אם היא ענה בבעלה. עכשיו גם אם הם יאמרו, מה הבעיה, אנחנו נכתוב שטר שאנחנו ראינו שהייתה חליצה. נכתוב שטר שראינו שהייתה, שהיה מיון. אנחנו לא נכתוב שאנחנו מכירים אותם, או שבדינים הכירו אותם. ואז כשהיא תבוא עם השטר הזה לפני בית דין אחר, להוכיח לא שהיא קיבלה חליצה או שהיא מי ענה? בית דין יאמרו, לא כתוב כאן שהם הכירו, שהעדים הכירו את הבעל או את היבם. אולי הם לא הכירו. ואז הם בכל מקרה לא יסמכו על השטר הזה. בכל זאת שלא יכתבו אפילו שטר כזה. אפילו אם הם לא כותבים שהם הכירו. סתם כותבים שהיה חליצה בבית הדין או שהיה מיון בבית הדין, שאגב זה נכון, שלא יכתבו כזה שטר. אף אבל מי שבית דין יודעים שההלכה היא שאם הם לא מכירים אז אי אפשר לעשות חליצה, או אם הם לא מכירים אי אפשר לעשות מיון. ואם הם לא רואים בשטר שכתוב שהם מכירים, הם לא יבואו לסמוך על כזה שטר. דחיישינן לבית דין טועין. חוששים שמא יש בית דין אחד שהם טועים, הם לא יודעים שאפשר לעשות חליצה או מיון כשבית דין לא מכירים את הבעל והאישה. הם יהיו סבורים שאם בית דין עשו חליצה או שהם עשו מיון, ודאי הם הכירו וגם שאם לא כתוב השטר שהם הכירו, הם יבואו לסמוך על עצם השטר שהחליצה היא כשרה או שהמיון כשר. לכן לא כותבים שטר בכלל. ורבה, מה דעתו? רבה דידיה אומר. אין בית דין חולצין, אלא אם כן הם מכירים שזה היבם וזו היבמה. ואין בית דין ממאנין, אלא אם כן מכירים את הבעל והאישה. לפיכך, עדים שרואים את החליצה, כותבים גט חליצה. אף על פי שהעדים עצמם אין מכירים את היוון והיבמה. עצם זה שבית דין הסכימו שהחליצה תהיה, זאת אומרת שהם מכירים, אפשר לסמוך על בית הדין. ועדים יכולים לכתוב גט מיון, אף על פי שאין מכירים את הבעל ואת האישה, כי בית דין לא היו מוכנים שיהיה פה מיון, אלא אם כן הם מכירים ש אולי תחשוש, כשבאים שני עדים לכתוב שטר חליצה, אולי הם יכולים לחשוש ולא יכתבו שטר, כי אולי בית הדין לא יודעים את ההלכה, שאם הם לא מכירים את הבעל והאישה או את היבם והיבמה, הם לא יכולים לעשות כאן את המיון או את החליצה. לא חיישינן לבית דין טועים, אנחנו לא חוששים שהבית הדין הראשון שחלצה או מיינה בפניהם טעו והסכימו שתהיה כאן חליצה או מיון למרות שהם לא מכירים. לא חוששים. שבית דין טועים. המשנה הבאה מפרטת את סדר מצוות החליצה. היבם בא הוא ויבימתו ביחד לבית הדין, והדיינים שבבית הדין הם מסיעים לו עצה הוגנת לו. מה העצה? אז בדף ק"א עמוד ב', הגמרא הביאה שהם בודקים האם מתאים להם להיות נשואים, האם אפשר שיהיה כאן מצוות ייבום, ואם לא, הם מייעצים להם לעשות חליצה. שנאמר, הפסוק אומר, וקראו לו זקני עירו, עירו ודיברו אליו, ולא מפורט מה הם מדברים אליו. אז זה מה שהם אומרים, נותנים לו את העצה, אם לייבם או לחלוץ. ברגע שמחליטים לעשות חליצה, ויהי היבמה אומרת את הפסוק מעין, זאת אומרת, הוא ממאן יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא עבה, הוא לא רוצה יבמי, לייבם אותי. והוא היה ום אומר את המילים, לא חפצתי לקחת. את הדברים האלה צריך לומר בדווקא בלשון הקודש. ובלשון הקודש היו אומרים. זאת אומרת, גם אם הם לא מבינים לשון הקודש, הם חייבים לומר את המילים בלשון הקודש. אפשר, אפשר ללמד אותם את התרגום, אבל הם צריכים לומר את זה דווקא בלשון הקודש. בהמשך התהליך, של מצוות חליצה, דורשים מהפסוק ונגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, הד, הדיינים, וחלצה נעלו של היבם מעל רגלו, זה דבר שני שהיא עושה אחרי שקראו את הפסוקים, היא חולצת, ולאחר מכן ירקה בפניו, מזה שכתוב ירקה בפניו, דורשים, הרוק צריך להיות רוק הנראה לדיינים. וענתה ואמרה, אחרי שמסיימים את החליצה, הסיום של החליצה זה על ידי אמירת הפסוק וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. עד כאן היו מקרין בית דין ליבמה וכשיקרא רבי הורקנוס ליבמה תחת האלה, עץ אלה, בכפר איתם והוא לא הפסיק כאן אלא המשיך וגמר את כל הפרשה עד בית חלוץ הנעל מאז הוחזקו כל הבתי דינים להיות גומרים את כל הפרשה עד ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל. מי אומר את המילים בית חלוץ הנעל? מצווה בדיינים ולא מצווה בתלמידים שעומדים בבית הדין משעת החליצה לומר את זה. רבי יהודה אומר מצווה על כל העומדים שם לומר חלוץ הנעל. אמר רבי יהודה, איך הולך הסדר של מצוות חליצה? קודם כל היבמה קורא את הפסוק מעין יבמי וכולי, ולאחר מכן קורא היבם את, הפס... את המילים שבפסוק לא חפצתי לקחתה. ולאחר מכן היא חולצת, ולאחר מכן רוקק, רוקקה, ולאחר מכן קוראה את הפסוק, ככה יעשה, יעשה לאיש וכולי. שואלת הגמרא, מהי כמה אשמלן רבי יהודה? זה בדיוק מה שקראנו במשנה. מתניתין היא, עונה הגמרא, הוא מחדש, אכה מה אשמלן, שמצווה האחי, מצוות חליצה, שיהיה בסדר הזה. אפשר לבאר לפי זה גם, כי זה הכוונה במשנה, שהיא אומרת מצוות חליצה, שהכוונה היא... שהמצווה שה... לכתחילה שיהיה לפי הסדר הזה. ויפיך, ואם הוא הפך את הסדר, לת למבה, הסדר לא מעכב בדיעבד. תעניין אחי, באמת כך כתוב גם בברייתא, בין שהקדים חליצה לרקיקה, ובין שהקדים רקיקה לחליצה, מה שעשה עשוי. אמר אביי, כשהמקרה, מקרה ליבם והיבמה את הפסוקים, היימן דמקרא גט חליצה, הוא מקרא את הפסוקים, אז כשהוא אומר לא אבי אב מי, הוא אומר ליבמה את המילים האלה. לא נקרא לדידה, שלא יקרא קודם את המילה לא, לחודי, ולאחר מכן אבה יבמי לחודי. למה? דמשמע, אחרי שהיא סיימה לומר לא, בסדר, לא, אחר כך אבה יבמי זה נראה כאילו כן אבה, כן רצה לייבם אותי. אלא מה יאמר? לא אבה יבמי יחד. שלוש מילים בבת אחת. וכן, כשהוא מקרא ליוון, לא חפצתי לקחתה, ולא לקרוא לדידי לא לחודי, שלא יקרא קודם כל לא, ואז היוון יאמר לא, ולאחר מכן חפצתי לקחתה לחודי, בנפרד. למשמע, כשהיוון אמר לא, בסדר, אחרי זה הוא אומר לו, עכשיו אתה אומר חפצתי לקחתה, הוא אומר רק חפצתי לקחתה. משמע שהוא כן רוצה, אלא יקריא את זה בבת אחת, לא חפצתי לקחתה. רבה אמר, לא צריך לדקדק. אלא הגרסה אסו קי מילתא היא, זה בסך הכל סיום של הדבר. ואסו קי מילתא לטלמבה, שזה רק סיום של הדבר, אפילו אם יש הפסק בין המילים, כיוון המש... שההמשך הוא סיום של מה שהיה קודם, זה נחשב כאילו שאמרה את זה בבת אחת. מספרת הגמרא, רב אשי, פעם מצא אשכחי לרב כהנא, הוא מצא עכשיו רב כהנא דקא מצטער לה, הוא מצטער לה, יבמה בבת אחת, לא הווי אבמי, ולא שיגיד קודם כל לא, אחר כך הווי אבמי. הוא אמרה לא, לא, ה לא. הווי אבמי לא. לא הווי אבמי תגידי. לא. לא הווי... אבי... בקיצור, לא הלך. זה לא הלך. אמר לי, אז רבה שאמר רב כהנא, לא סבר למר ליד הרבה, וכי אתה לא סובר דבריו רב של רבה, שזה בסך הכל הפסקה שבעצם ההמשך זה בעצם המשך של מה שהפסקת קודם, בסך הכל אתה מסיים את מה שהתחלת, זה לא נקרא הפסק, אם אתה אומר לא, ולאחר מכן הווי אבמי אמר לי, אז ענה לו, רב כהנא, כל מה שרבא אמר שאפשר להפסיק, זה לא נקרא הפסק, אלא זה פשוט מה שממשיכים אחר כך זה המשך של ההפסקה, זה דווקא כשבאים לומר, כשהיוון בא לומר לא חפצתי לקחתה, הוא לא חייב לומר את זה בבת אחת, אלא יכול לומר לא, ולאחר מכן חפצתי לקחתה. אבל מודה רבה במה שהיבמה אומרת, לא הווי אב שהיא חייבת לומר את זה בבת אחת, למה? כי לפני כן הפסוק אומר, מעין יבמי להקים שם לאחיו בישראל, לא. אחר כך הווי אב זאת אומרת, אם, הרי איך הולך הפסוק? מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא הווי אב עכשיו, אם המילה לא, של לא הווי אב מי, יהיה מחובר לטק, למילים הקודמות, אז היא שמה ככה, מן יבמי להקים לאחיו שם בישראל לא. זאת אומרת, הוא לא ממיין. אדרבא, הווי אב מי, הוא רוצה לייבם אותי. לכן, כאן מאוד חשוב שזה ילך מן יבמי להקים לאחיו שם בישראל, נקודה. לאחר מכן, לא הווי אב מי. אז לכן, אסור לעשות הפסק בין המילה לא, לבין המילים הווי אב מי. אבל היבם לא אומר שום דבר לפני שהוא אומר לא חפצתי לקחתא, הוא רק אומר את המילים האלה. הוא אומר לא, מה לא? הוא לא אמר כלום קודם. חפצתי לקחתא, לא חפצתי לקחתא. זאת אומרת, ברור שהוא מתכוון למה שהוא אומר אחר כך. אמר אביי, הרי כותבים שטר הוכחה שהיא קיבלה חליצה. זה נקרא גט חליצה. הימן דקטב גיטה דחליצתא. אחד שכותב את השטר של החליצה והוא כותב שם איך בדיוק היה החליצה. אז הוא גם כותב את הפסוקים שאמר היבם, את הפסוקים שאמרה היבמה. לא לכתוב האחי, שלא, שלא יכתוב את כל הפסוקים, אלא לכתוב האחי, שיכתוב רק חלק מהפסוקים. הקרינו את הפסוקים מין מעין יבמי, שתי מילים מעין יבמי, עד הווי אבמי, גם כאן שתי מילים מתוך הפסוק. שלא יאמר את הפסוק כולו, שלא יכתוב את הפסוק כולו. מעין יבמי להקים שם לאחיו בישראל לא הווה יבמי. וכן, והקרינו לדידה, הקרינו לה, הקראנו לדידי, הקרינו לו, לא ליבם, מין לא עד לקחתה. שלא יאמר לא חפצתי לקחתה, שלוש מילים בבת אחת. וכן, והקרינו לדידה, כשהם כותבים את מה שהקריאו לפני היבמה בסוף, בסיום החליצה, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, שלא יכתבו את כל המילים האלה יחד. אלא השתדלו לכתוב הכי הרבה שתי מילים, מין ככה ועד חלוץ הנעל. למה? כי השטר של החליצה לא עושים חריץ, שזה מין שורות כאלה, לא עושים את החריצים האלה על הקלף. ויש הלכה שאסור לכתוב ארבע מילים, כך כותב כאן רשי, יש בהלכה שאומרים אפילו שלוש מילים לא לכתוב. סימן ל"ב במשנה ברורה זה מובא, לא לכתוב אפילו שלוש מילים על גבי קלף אם אין בו שרטוט של שורות, ח... שח... יש אה, מין חריטה של שורות על גבי הקלף, לא לכתוב שלוש או ארבע מילים מהפסוק. אז לכן שיקפיד לכתוב שתי מילים או מילה אחת, כתוב ראשי פרקים, מהמילה הזאת או משתי המילים האלה עד המילה הזאת או עד שתי המילים האלה. מר זוטרה, הוא כן היה כותב את הפסוק כולו, ובאמת הוא היה מסרטט את השטר עם uh, חריטה כזאת. וכתיב לכול הפרשה, ואז הוא באמת כתב את כל, הפר... את כל המילים. מה, מעין יבמי להקים שם לאחיו בישראל, לא אבי אבמי, עב את כל זה הקריאו לה, לא... ולא אבי אבמי, עב גם כן זה המשך. וכן מה שאומר היבם, לא חפצי לקחתה, וככה יעשה וכולי, כל המילים. אפשר לכתוב ברגע שיש שרטוט על גבי השטר. שואל הגמרא, אבל יש לי פה שאלה אחרת. מתקיף לה מר, מר בר, מר בר אידי, והלא ניתן להיכתב. הרי יש איסור מהתורה לכתוב רק חלק מהתורה. צריך לכתוב או את התורה כולה, או מזועזע, או תפילין, אבל לכתוב על גבי קלף, לכתוב ממש, רק חלק מהתורה זה אסור. צריך לכתוב רק ספר תורה שלם. אז איך ייתכן, כן, כמו שגמרא במסכת גיטין דף ס"א, עמוד א', דורשת. אז איך ייתכן שכאן הם כותבים פסוק אחד בסך הכל? אומרת הגמרא, ואילכת עקבתי דמרזוטרא, אבל הלכה היא כן כמו מרזוטרא, כי כל מה שכן מתיר ש... לכתוב את הפסוק כולו על גבי הקלף, אם יש שרטוט, כי כל האיסור זה דווקא כשכותבים את זה בשביל ילדים ללמד אותם, בשביל שאנשים רוצים ללמוד עם זה, אז צריך לכתוב את כל הספר תורה כולו, כי אם אתה כותב רק פרשה אחת, אז זה נראה כמו שאתה כותב ספר קטן, וזה אסור. אסור לכתוב חלק מהתורה כספר בפני עצמו. אבל כשאתה כותב גט שטר חליצה, אתה רק מספר מה היה במעמד החליצה, אז כן מותר. אם זה לצורך מצווה. הפסוק אומר וירקה בפניו. אמר אביי, אם היבמה רקקה וקלטתו הרוח, רוח העיפה את הרוק מלפני היבם, וזה לא בא מול פניו, לא עשתה ולא כלום. אלא זה צריך להיות לא על הפנים שלו, אבל כנגד הפנים שלו. מה הייתה? מה? כי הפסוק אומר, וירקה בפניו בעינן. אז להלכה, איך, איך באמת זה צריך להיות? אילקח. אם הוא גבוה, ארוך, והיא לא כל כך גבוהה, גוצה. ולכן, ברגע שהיא יורקת, מיד זה מולו. קלטתו, אז אפילו קלטתו הרוח, איכה בפניו. זה, זה נחשב שירקה בפניו. כי היא יותר גבוהה. אבל אם היא יותר גבוהה, היא ארוכה והוגוס. בעי נענה דמי, דמטי לעדיה פה ועד הרזיל, צריך שהיריקה תרד עד שתגיע לפניו, ואז גם אם הרוח קלטה אותו, והעיפה את הרוק, זה כשר. זה נקרא בפניו. עכשיו, הרוק צריך להיות טבעי. אבל אם היא אכלה מאכל מסוים שגרם לה שיהיה לה רוק, הרוק הזה לא כשר למצוות ייבום. אמר רבא, אכלה טומא, שום. ולאחר מכן רקתה ירקה בגלל השום, או שיכלה סוג קרקע שנקראת גרגישתה ורקתה, לא עשתה ולא כלום. מה היא טעמה? הפסוק אומר וירקה צריכה להיות מעצמה בעינן, ולא דבר שגרם לה לזה, וזה לקה כשיכלה שום או קרקע. ואמר צריך את דיין אלמך זרוקה, הדיינים צריכים לראות את הרוק, כי נפיק מפומדי יבמה, כשזה יוצא מפה יבמה, דכתיב, לעיני הזקנים וגומר וירקה, לעיני הזקנים דורשים שמה שכתוב וירקה צריך שזה יהיה לעיניהם. בסיום המשנה למ� שאת המילים בית חלוץ הנעל, מה שכתוב ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל, לפי התנא הראשון, מצווה בדיינים שיאמרו את זה, ולא בתלמידים. לא התלמידים שעומדים שם צריכים לומר חלוץ הנעל, אלא הדיינים. רבי יהודה חולק ואומר מצווה על כל אלה שעומדים שם לומר חלוץ הנעל. תניא אמר רבי יהודה, אספר לכם מאיפה אני יודע את ההלכה הזאת, שכולם צריכים לומר. פעם אחת היינו יושבים לומדים תורה לפני רבי טרפון. ובעט יבמה לחלוץ בפניו, ואמר לנו רבי טרפון, אחי, מעמד החליצה, ענו כולכם ואמרו, חלוץ הנעל, חלוץ הנעל, חלוץ הנעל. אדרן הלך, פרק מצוות חליצה, ועד כאן דף קו.